אחד הרגעים הכי נשגבים בלוח השנה היהודי, לדעתי, זה הדומייה בצפירה ביום הזיכרון לחללי צה"ל וחללי מערכות ישראל ונפגעי פעולות האיבה. למה אני מייחס לזה משמעות כה נרחבת? קודם כל, לפני שאני אפרט את זה, לא צריכים לקבל את דבריי, אפשר גם להסתייג מהם, אבל אני אומר למה אליי זה מדבר. ידוע, יש מושג שנקרא חבור עצבים אפרים אנחנו. זאת אומרת, כשעם ישראל ביחד, זה מעלה גדולה. ובדומייה, בשתיקה הזאת, זה אירוע נדיר, שמיליוני יהודים באותם רגעים עושים את אותו דבר, שותקים. אם תחשבו על כך, אין לנו עוד דבר שמאחד כל כך הרבה יהודים באותו רגע. אם נרצה להגזים, ואני בכוונה אומר אני קצת מגזים, אבל צריך לבדוק את מה שאני אומר, ייתכן שמאז מעמד הר סיני, שבו כל עם ישראל היה בדומייה, אין עוד זמנים שמיליונים, אתם יודעים שהביטוי מיליונים זה יכול להישמע כהגזמה, אבל זה באמת מיליונים, מיליוני יהודים, באותם רגעים שותקים ביחד. תחשבו על כך שבעצם מאז מעמד הר סיני, אין לנו אירוע כזה שכל כך מאחד, גם כשבית המקדש היה קיים, לא כולם היו עושים את אותו דבר באותו זמן, אמנם כולם היו באותו מקום, שזה דבר נעלה. רבי נחמן אומר שעל ידי שתיקה זוכים לאמונה, שתיקה מביאה לאמונה. שתיקה היא מעבר למילים. לכן, על פי אותו רעיון, אז מי שבאותם רגעים אומר תהילים או משניות בצפירה, עושה מעשה טוב, אבל הוא מפסיד את המכוון, הוא מפסיד את המדרגה העליונה, שזה כל עם ישראל כולם ביחד בשתיקה. בשתיקה יש כוח וידום אהרון. אני רוצה להוסיף עוד כמה מילים על השתיקה במשנתו של רבי נחמן. אבל לצורך זה תהיה קצת הקדמה בכלל על איזשהו מושג רעיוני. אבל אני מבקש שתקבלו את ההקדמה הזו בסבלנות. אומר רבי נחמן שישנם שני סוגי אפיקורסות. יש סוג אחד של אפיקורסות, שזה שאלות באמונה, שעליהם ראוי ללמוד מה להשיב, איזה ציטוט חזלי עולה לכם אסוציאטיבית שאומר לנו להקשיב, שאומר לנו להשיב על אותם שאלות באמונה שמתעוררות. ודע מה שתשיב לאפיקורס, מצוין. יש, זה מה שנקרא, הוא קורא לזה אפיקורסות שיש עליה תשובה. ויש סוג של שאלות באמונה, סוג אפיקורסות, שעליה נאמר, כל באיה לא ישובון. זאת אומרת, שאין שם דרך לתת מענה או תשובה לסוג השאלות. עכשיו, הוא אומר שזה מגיע מכיוון שישנם שתי רמות של הסתרה של הקדוש ברוך הוא. הסתרה אחת זה הסתרה רגילה, שבכל המציאות שלנו הקדוש ברוך הוא נמצא, אבל נסתר, שזה העולם נקרא אלם. אבל יש הסתרה שהיא נקראת החלל הפנוי. זה מושג קבלי, החלל הפנוי, שמה הוא אומר? אני קורא לכם את זה מלשון הארי הקדוש, שרבי דחן מצטט אותו, כי זה, גם אם לא לגמרי תבינו, כדאי אפילו לשמוע את המילים הללו פעם אחת. וכאשר רצה השם יתברך לברוא את העולם, לא היה מקום לבוראו. מחמת שהיה הכל אין סוף. הכוונה היא אור אין סוף. הכל היה כל כך מאיר, אי אפשר לברוא עולם, כי עולם זה גם לתת לנבראים תחושת של אגו, תחושה של נפרדות, את האפשרות אפילו לכפור בשם, אבל הכל היה כל כך כזה אור, שאי אפשר לברוא עולם. זה כמו שמישהו נמצא בכיתה או באיזה
קבוצה שעושה עבודה ביחד, ולא מפסיק מלדבר או לא מפסיק מ... כמובן שזה דימוי פשטני, מה צריך לעשות המנחה שכל הזמן מדבר או כל הזמן נותן את התשובות בשביל שיקרה משהו בקבוצה, מה הוא צריך? לשתוק, זאת אומרת לפנות את עצמו. אני אומר, הכל, שוב, כאשר רצה השם בך לברוא את העולם, לא היה מקום לברוא, מחמת שהכל, שהיה הכל אינסוף, על כן צמצם את האור לצדדים, ועל ידי הצמצום הזה נעשה חלל הפנוי. ובתוך החלל הפנוי, המשיך את האור. אבל יש פה עוד ביטוי, כי בלתי החלל הפנוי לא היה שום מקום לבריאות העולם. עכשיו, כשאתם שומעות את הביטוי חלל הפנוי, ונשאל שאלה פשוטה, הוא פנוי ממה? מה זה חלל הפנוי? חלל שפנוי ממה? מהאור, מה זה האור במילים אחרות? הנוכחות של הקדוש ברוך הוא. אומר רבי נחמן, באמת אין כזה דבר מקום בלי נוכחות השם, אבל יש חוויה נפשית, יכולה להיות חוויה נפשית שזה ממש, אין שם שום דרך להסביר או לבאר במילים או להסביר בדעת את המצב שם. איזה שאלות למשל אתם מכירים בחיים שאין לנו תשובה עליהם בטעם ודעת? למשל, הסיפור של השואה. יודעים שהרבי מלובביץ' נמנע מלתת ביורים על עניין השואה. ויש מקומות, וזה מה שאני אנסה עכשיו להעביר לכם את המסר מתוך דבריו. אומר, יש חוויות שאנחנו עוברים, גם כי הן קשות, או שזה באמונה, או שזה אפילו בנפש, יש מילים שיכולות להביא נחמה, או להסביר לנו ביורים של אמונה, לבאר את העניין. אבל יש חוויות כאלו, כאב כזה, אובדן כזה, שאין שם מילים. זה יותר כואב מכל ביאור והסבר. אז מה עושים שם במצב הזה? יש לי חבר שהוא, המילואים שלו היה ביחידה של להודיע למשפחות על נפילת בנם. אז הוא סיפר על ממש אירוע טראומטי שהיה לו. למה אני אומר אירוע טראומטי? כי הוא סיפר לי את זה כעבור 20 שנה, ביום שישי האחרון, והוא בכה כשהוא תיאר את זה. סיפר שהם הלכו להודיע למשפחה שבנה נפל, ואחרי שבן קודם נפל שנתיים קודם, והבן השני התאבד או משהו כזה בצבא. הוא אומר שהם הגיעו לשמה, והאימא כל כך פרצה בצעקות ששום דבר לא יכול היה לתת לה מענה. גם נציג של משרד הביטחון שהיה יותר בוגר מהם, יותר מנוסה שהיה איתם, שהוא זה שליווה את המשפחה בשנתיים הקודמות, הוא באמת היה קרוב אליהם, הוא באמת עזר להם, באמת היה מנוסה בעניין. אבל הוא אומר, הכאב שם היה כל כך גדול, שהוא תיאר שגם אותו נציג מנוסה ומקצועי, פשוט שתק כל הביקור. זה במובן שיש חוויות או כאב שאנחנו חשים בענווה שאין שם מילים. אפשר גם להגיד אין כרגע מילים, אבל אני רוצה להכניס אתכם למקום הזה שמילים הן מוגבלות. עכשיו, יש מקום שלמילים יש כוח, יש טיפול מסוים שלמילים יש כוח, יש גם אובדן שלמילים יש כוח, אבל לפעמים האובדן הוא כל כך בלתי נתפס, שהכאב הוא כל כך בלתי נסבל, שאין שם מילים. זאת אומרת, אפשר לדבר, אבל התחושה שלנו שהמילים לא יועילו ואולי חלילה עוד יזיקו למצב. עכשיו, אני קורא לכם מתוך רבי נחמן שאומר כך. כי הבריאה הייתה על ידי דיבור.
הבריאה הייתה על ידי הדיבור. כמו שכתוב, בדבר השם שמיים נעשו, ברוך פיו כל צבא. אז על איזה מילה הדגש פה בפסוק שקראתי עכשיו? בדבר השם שמיים נעשו, ברוך פיו כל צבא. ובהדיבור יש חוכמה. כלל הדיבור הוא רק חמשת מוצאות הפה, ועל ידם ניתבו כל הדברים של כל הבריאה. כמו שכתוב, כולם וחוכמה עשית. והדיבור, אומר רבי נחמן, הוא הגבול של כל הדברים. כי הגביל חוכמתו באותיות, שאותיות אלו הן גבול לזה, ואותיות אלו הן גבול לזה. אבל בחלל הפנוי שהוא מקיף כל העולמות, כנ"ל, והוא פנוי מכל כביכול, פנוי מכל נוכחות אלוקית, זה רק כביכול, זה לא שבאמת אין שם אלוקית, אבל אין שום שכל שיכול, זה הסתרה כל כך גדולה, זה כאב כל כך גדול, זה שאלות כל כך גדול, זה נראה פנוי מכל וכל, אין שם שום דיבור, ואפילו שכל בלא אותיות. זה מאוד מסביר את העניין, אין שם דרך להביא מענה, זה לא, או לשאלה באמונה, או לשאלה הרגשית, אי אפשר להלביש שם את השכל באותיות. ועל כן, המבוכות הבאים משם, הם בבחינת שתיקה. או כמו שמצינו במשה, כששאל על מיטת רבי עקיבא, זו תורה וזו סחורה, כשמשה רואה במנהרת הזמן, מה, או שהוא ראה, לא במנהרת הזמן, הוא רואה מה שקורה בעולם הזה, שרבי עקיבא סורקים את בשרו במסרקות של מרזל, והוא שואל את הקדוש ברוך הוא, זו תורה וזו סחרה, מה הייתה התשובה שהשיבו לו למשה? שתוק, כך עלה במחשבה. היינו שאתה צריך לשתוק, ולי לשאול תשובה ותירוץ על קושייה הזו, כי כך עלה במחשבה שהוא למעלה מן הדיבור. על כן אתה צריך לשתוק על שאלה זו, כי בבחינת, ובבחינות עלה במחשבה, שאין שם דיבור ליישב אותם. זה אני מנסה להעביר פה היום. יש מקומות בנפש לא להתיימר בכלל, ואין שם דיבור ליישב אותם. וכמו כן, אלו הקושיות והמבוכות שבאים מחלל הפנוי, שאין שם דיבור ולא שכל כנן, על כן הם בבחינת שתיקה, אני מסיים את הציטוט, וצריך רק להאמין ולשתוק שם. לכן, זה היה לעשות יחסי ציבור להבין איזה רגע גדול זה בלוח השנה היהודי, השתיקה ביום הזיכרון, גם אם מי בעת הצפירה, גם אם מי שייסד את זה, לא חשב על זה בכלל, או לא היה אדם מאמין. אבל אנחנו, התפקיד שלנו, למצוא משמעות בתוך אותו דבר, נדיר שמיליוני יהודים באותו רגע מכוונים את ליבם לאותו עניין, בשתיקה שהיא למעלה מהדיבור. לכן כמו שאני אומר, אם באותו זמן קוראים משניות אומרים תהילים, זה מעשה טוב, אבל זה להפסיד את המכוון. ואינני יודע אם יש עוד, במשך כל השנה עוד רגע נעלה כזה. של עם ישראל ביחד. יש מושג שנקרא רובו ככולו. וזה השתיקה שהיא בלי מילים, זה לשתוק ולהאמין שם. אז אנחנו עולים במחשבה. עד כאן. זה בעניין יום העצמאות המתקרב. זה בלקוטי מורן, תורה סמך ד'. עכשיו רבי נחמן, מה הוא עושה? הוא לוקח את כתבי הארי, הארי זה שמסביר איך נוצרו העולמות, שבהתחלה היה הכל אור אין סוף, ואז לא יכול להיות עולם, אתה צריך לפנות את האור לצדדים, ובאמצע יש חלל פנוי. אז הוא אומר, כל זה גם בנפש, זה לא, אצל הארי הקדוש שלומדים את זה המקובלים, זה תיאור רוחני איך נברא העולם. אבל מה שמחדש רבי נחמן, שהמושג הזה חלל פנוי, שמתאר את בריאת העולם, הוא גם אצלנו, אצל כל אחד בנפש. הוא אומר, יש שאלות שהן קשות, אבל יש שם שכל, אפשר להלביש שם את הרעיון, את המענה במילים. אבל יש מקום שזה חלל פנוי. הקדוש ברוך הוא כביכול הסתיר את עצמו שם לגמרי, הוא פנוי מאלוקותו. אבל מאוד חשוב, אין כזה דבר
באמת פנוי. אבל בחוויה שלנו זה שאלה כל כך גדולה, או כמו שאין שום דרך להסביר, לא משנה כמה אדם יהיה כישרוני ותלמיד חכם ובקי בנבחי הנפש, אין שם מילים. אתם רואים, כבר אמרתי שאני מסיים את זה, אבל שאלת איזה תורה, אז ככה נמשך עוד דיבור. אני רוצה להסביר את המושג הזה שאומר שהחלל הפנוי, שמצד אחד המושג הזה כפשוטו, זה אומר שאין שם אלוקים. חלל פנוי לגמרי. אבל אנחנו אומר שאין כזה דבר באמת. שימו לב לביטוי, שגם החלל פנוי בעצמו נתבע מחוכמתו ויתברך, ובוודאי באמת לאמיתו יש שם אלוקותו יתברך. רק שאי אפשר להשיג זאת. במקום הרגיל, בשאלות הרגילות, במאמץ, ביגיעה, אפשר להשיג את הנוכחות שלו. בחלל פנוי אי אפשר להשיג זאת ולמצוא שם השם יתברך כנען. כן. תראו, הרציפות הזו שיש לנו בחודש אייר בין יום הזיכרון לשואה, אחרי זה יום הזיכרון לחללי צה"ל. יש בזה איזה כמין סדר, יום הזיכרון של השואה, שזה היה חוסר אונים גמור, לא הייתה שם שום בחירה. זה יום הזיכרון לחללי צה"ל, לפחות נפלו על הקמתה של מדינת ישראל. זה יום העצמאות. יום העצמאות זה, יודעים שהשורש של המילה עצמאות, אפשר להוציא מזה כמה מילים, עצמאות, עצמיות ועוצמה. עכשיו זה גם מילים שמזינות אחת את השנייה, שאנחנו בעצמיות שלנו, ולא בחיקוי, מתגלה יותר העוצמה שלנו. ובן אדם שהוא בעצמיות שלו, מלא גם, העצמאות היא סימפטום. וכשיש עצמאות, לפעמים מתחילה עצמאות רק מה שנקרא עצמאות מדינית או עצמאות מדינית יחסית, גם אם אנחנו עדיין תלויים ברובד מסוים באומות העולם, אז מתחיל לאט לאט תהליך של לפגוש את העצמיות ולחזור לעוצמה שלנו. רואים שהמילים הללו ממש מזינות זה את זה. אחרי זה, בסדר אירועי חודש אייר, איזה תאריך חשוב יש לנו אחרי יום הזיכרון ויום העצמאות? זה החמישי. יש חמישה תאריכים בחודש אייר. השלישי זה פסח שני. פסח שני, התחושה הזאת של אין אבוד. אין אבוד. אני רוצה לציין עוד משהו. מה התאריך המקורי של יום העצמאות? זה אי באייר. ורוב השנים יום העצמאות לא יוצא באי באייר. שנה, באיזה שנה זה יוצא? בוו. אם זה יכול לצאת בוו, בזין, בגימל. ולמה זה ככה? למה מזיזים את זה ככה? בגלל שבת. זאת אומרת, לא רוצים שיום הזיכרון יצא במוצאי שבת, ביום חמישי בערב, שלא יהיה חילולי שבת בהכנות לטקס. זה גם להזכיר שהתנודתיות בתאריך של יום עצמאות זה להזכיר לנו שזו מדינה יהודית. תשיבו הדבר הפשוט, משנים את החגיגה הלאומית מפאת קדושת השבת. רק הזיכרון הזה של לראות שיום עצמאות יוצא בוו בייר ולא באי בייר, זה לא שאני מתעלם מדברים לא רצויים שיש במדינה, מודעים להכל. לראות את הנקודה הזו, כל החגיגה הממלכתית זזה ביממה מפאת קדושת השבת. אחרי זה מגיע התאריך השלישי שזה פסח שני. ושם העניין של פסח שני זה אין אבוד. מה היה בפסח שני? זה אנשים שהיו טמאים לנפש והיו פטורים מלקיים את קורבן פסח. לראות את הנקודה הזו, הם פטורים, אבל אומרים בסדר, זה שאני פטור זה עניין אחד, אבל אני רוצה לזכות
למצווה הזו, רוצה לזכות לחיבור הזה. יש את העניין שעושים פסח שני לאלו שהיו טמאים בנפש. אחד הדברים שמייחדים את פסח שני, פסח ראשון, שמותר מצה וחמץ ביחד. אוכלים מצה עם קורבן פסח, מצה ומרור, אבל מותר גם, אין מצוות השבטת שעור. בכל אופן, פסח שני זה עניין של ההזדמנות שנייה, של היכולת לתקן. מה התאריך הבא החשוב בחודש אייר? מה? ל"ג בעומר, נכון, י"ח באייר. עניין של ל"ג בעומר, יש גם הרבה שטמאים על כך, מה עושים כזה עניין ממירון מול מים ירושלים? למירון עולים לאין ארוך יותר אנשים, ביום אחד אני מדגיש, מאשר לכותל. אבל למה שמחים כל כך בל"ג בעומר ברבי שמעון בר יוחאי? בזכות ספר הזוהר. רבי שמעון אמר על הספר שלו, דאי חיבורה איפקון בין מן גלותה, בתרגום לעברית, בזה החיבור יצאו בני ישראל מן הגלות. ספר הזוהר מלמד אותנו לחבר בין שמיים לארץ, בין גוף לנשמה, בין איש לאישה, בין אדם לאלוקיו, בין יהודי לארצו. כל החיבור לארץ שואב את כוחו מספר הזוהר. אנחנו רואים שעיקר התחדשות עלייה לארץ ישראל בשנים, במאות שנים האחרונות, זה היה תלמידי הבעל שם טוב, תלמידי הגר"א, רמח"ל הקדוש, הרב קוק, וכולם ניזונו, קיבלו את הבערה הפנימית לקדושתה ומעלתה של הארץ מהזוהר. מה עושה הזוהר? מגלה את הסוד של הארץ, כי אחרת זה נשמע לאומנות זולה, כאילו לאומנות שחלף זמנה מן העולם בעולם קוסמופוליטי שכזה. ולכן, בלי ספר הזוהר אין ארץ ישראל. מה הכוונה לומר? בלי ספר הזוהר, אז אנחנו רואים שכל כך הרבה אנשים מועסים בארץ, מוצאים דיבה עליה, מנסים להיפטר ממנה. בהקשר הזה אני אומר, בלי ספר הזוהר אין ירושלים, לא, זה רק מטרד, מטרד, מטרד מפני שלא מאפשר לנו את כביכול להסתדר עם אויבינו. זה גם דווקא בחודש שבו יש את יום העצמאות, שזה כביכול המדינה, בהיבט החיצוני של הספר הזוהר מזכיר לנו את מעלתנו. ספר הזוהר מזכיר מי אנו באמת, מה העניין שלנו, נותן לנו את הכוח הרוחני להתמודד יותר ויותר מול האתגרים החדשים. אתם יודעים שהאתגרים הנפשיים שעומדים עכשיו, זה לא שירום אבותינו, ההשמצות שיש כנגד מדינת ישראל. פעם היו השמצות על היהודים שאין להם מדינה. היום הרדיפות שיש, ה-DBS ועוד דברים שכאלו, זה על היותה של המדינה. אז זה ל"ג בעומר. ומה התאריך האחרון של חודש אייר? התאריך המפורסם האחרון זה יום ירושלים. אז זה מה שאני מנסה להראות, שבין יום העצמאות לבין יום ירושלים יש את ל"ג בעומר. בין יום העצמאות, שזה העצמאות המדינית במובן הפשוט, אבל להחזיק בארץ, להבין את חשיבותה, להבין את שלמותה, לקבל את שטחי ארץ ישראל, את אזור ההר נקרא לזה, חברון, ירושלים, שכם, כמו אותה שיחה מפורסמת של הרב צבי יהודה, ש... באותה שנה של מלחמת ששת הימים, אמר ביום העצמאות, וראו בזה כנבואה, שהוא זג איפה שכם שלנו, איפה חברון שלנו. שמעתם על השיחה הזאת? אז תדעו שזו הייתה שיחה שכזו, זה נקרא, זו הייתה השנה ה-19 למדינת ישראל, ויום העצמאות היה כשבועיים לפני יום ירושלים, ואז הוא נשא את השיחה הזאת. הרב צבי יהודה קוק. שהוא פתאום... אז מה שאני אומר, שבלי ל"ג בעומר, בלי הגילוי של רבי שמעון בר יוחאי, אז אין לנו עניין בכל אותם מקומות שהוא הזכיר. אבל כשלומדים את הזוהר, מבינים שלנו אין עניין, אבל למי כן יש עניין? הקדוש ברוך הוא. הארץ ישראל זה כביכול הקדוש ברוך הוא, משיקוליו שלו, שזה נהיה עם מארץ. כן, מה רצית לשאול? הייתה מסיבה.
ביום העצמאות בישיבת מרכז הרב. במסגרת הנאום שלו הוא צעק כאילו בזעקה, זעקת הלב, אנחנו מצד אחד שמחים וחוגגים 19 שנה למדינת ישראל, אבל איפה חברון שלנו? זה היה לפני מלחמת ששת הימים. אומר כי בכל נהיינו אדישים שנסתדר גם ככה. איפה שכם שלנו? איפה את לחם אם הוא הזכיר, אני יודע. אבל איפה כל אותם חבלי ארץ שנהיינו אדישים שהם לא אצלנו, לפחות להתגעגע אליהם? אז התלמידים ראו בזה כמין נבואה רוח הקודש, שזמן מועט אחר כך המקומות הללו חזרו לידינו אחרי אותה שיחה. באמת, הרב ציודה מהבהרה שהייתה לו משוב מאותה פנימיות התורה של רבי שמעון בר יוחאי, זאת אומרת זה התלבש דרך התורה של אביו, דרך זה, הוא זה ששלח את תלמידיו לנחול את הארץ. זה לא היה דבר מובן מאליו. אז את כל חמשת מועדי אייר והאור המיוחד שלהם, אנחנו זוכים לדבר על זה היום באלף אייר. כאן כדאי להזכיר שזה גם היורצייט, יום הזיכרון של רבי מנחם מנדל מויטבסק. הוא היה תלמידו של המגיד ממזריץ' והאיש הכי חשוב באותה תקופה בתנועת החסידות. והוא עלה לארץ עם 300 משפחות. אינני יודע לדייק אם זה היה 300 משפחות או 300 נפש, יש הבדל גדול ביניהם, אבל גם 300 נפש זה המון אנשים באותה עת. אני לא יודע את תאריך עלייתו, אבל הוא נפטר בתף קוף ממחת. זה 200 וכמה? מי יכול לעשות חשבון? כמעט 230 שנה, 229 שנה, אז הוא נפטר. והוא בעצם קומם מחדש את היישוב היהודי המתחדש בארץ ישראל. זה בעצם, אם נקרא לזה, אפשר לקרוא לזה העלייה הראשונה. כי מה הכוונה העלייה הראשונה? שזה כבר לא עליית בודדים, שזה מגמה, תמיד עלו יהודים בודדים, אבל מגמה של לשוב לארץ אבותינו, זו הייתה הפעולה הכי נכבדה. הוא קבור בטבריה, בית הקברות העתיק. אספר לכם עליו, על רבי מנדל מויטבסק, אגב, תלמידו, חברו תלמידו היה בעל התניה. וכשלבעל התניה נולד נכד, שהוא ידוע אדמו"ר הצמח צדק, אז קראו לו מנחם מנדל על שם אותו רבי מנחם מנדל מויטבסק, כי היום יום פטירתו הוא קבור בטבריה. ולרבי מלובביץ' קראו מנחם מנדל על שם מנחם מנדל הצמח צדק, על שם מנחם מנדל מויטבסק. אז מסופר עליו שעוד לפני שהוא התגלה, אז אחד העגלונים בעיירה קלט שהוא אדם משכמו ומעלה, הוא חש את זה. וכשרבי מנדל רצה לנסוע למגיד ממזריץ' לרבו, אז אותו עגלון הציע לו נסיעה בחינם. כוונה הוא רצה לשרת אותו. יש אנשים שמתקרבים לצדיקים אחרי שהם מפורסמים, רוצים להיות ליד, גם בקדושה יש יצרה כזה להיות ליד ידוענים. אבל אצלו זה לא היה ככה, הוא התקרב אליו שהוא עוד היה אנונימי, שאף אחד לא ידע ממנו. אחת הפעמים, היה לפני פסח, רוצה לנסוע למגיד עם מזריץ', אבל העגלון באותו חורף לא הרוויח הרבה, וגם סוס אחד מת לו. אף על פי כן הוא עשה מסירות נפש יוצאת מגדר הרגיל, והוא לקח את רבי מנדלה לנסיעה הקבועה, ואחד המקומות בדרך הייתה ירידה תלולה מאוד, והוא לא הצליח לבלום את הסוס, והעגלה נכנסה בהתנגשות חזיתית לתוך בית שהיה שם בתחתית המורד, שהיה כנראה הבית של הפריץ האזורי. הוא נורא כעס, והוא יצא עם אקדח, וכיוון אותו על העגלון. והעגלון מצביע על רב מנדלה, כאילו הוא אומר לו זהו. אז אותו פריץ מכוון את האקדח אל רב מנדלה, והשתתקה לו היד. לא יכול היה לזוז. אז הוא ביקש סליחה, ובאו אנשים,
אחרי שהוא הבטיח שהוא לא ייגע ביהודים לרעה, ועוד כנראה מיני הבטחות טובות, שחרר אותו. אז רב מנדלה פונה אל העגלון ואומר לו, איך עשית דבר כזה? מה אתה מצביע אליי? אנחנו יודעים שאין דוחים נפש מפני נפש. אסור לבן אדם להציל את עצמו מהריגה על ידי שכביכול מישהו אחר יהריג. אומר לו, איך עשית את זה? אז אמר, אני אגיד לך, כל מה שאני התנדבתי לקחת אותך וויתרתי על ימי עבודה, כי הרזקתי ממך שאתה אדם קדוש. אז אמרתי לעצמי, מה נפשך? אם אתה אדם קדוש באמת כמו שאני חושב, או לא יצליח לפגוע בך לרעה כמו שקרה. ואם אתה שרלטן, עד רבה שירה בך. אז זה היה חוכמתו הטבעית של אותו עגלון. אז הזכרנו את רבי מנדלה וספר דברי תורה שהופסו ממנו, נמצאים בספר פרי הארץ, זה השם המיוחד. טוב, למרות שכבר אמרתי פעם אחת עד כאן לנושא הזה, ננסה שוב פעם שנייה, לפני שאנחנו חוזרים על הסיפור שלנו, עד כאן העניין של חודש אייר, של לדבר על עניינו המיוחד בראש חודש.